רוצה להסביר לכם על משהו שהסברתי הרבה פעמים, נסביר אותו עוד פעם. זה נקרא שיטת ההיפוכים. שיטת ההפכים, שיטת ההיפוכים, אני רוצה להסביר את הרעיון, אוקיי? בעיקרון בן אדם רוצה להיות שלם. עכשיו אפשר לפתח את זה, אפשר להעריך את זה, אפשר לקצר את זה, נזרום. עכשיו בן אדם בעיקרון רוצה להיות שלם, להרגיש שלמות. עכשיו, כדי להרגיש שלמות, אתה לא יכול להרגיש, בעיקרון, אתה לא יכול להרגיש שלמות. למה אתה לא יכול להרגיש שלמות? כי שום דבר לא שלם בעיקרון. תלך לעבוד, אתה מדוכא מזה שאתה לא נח, תנח, אתה מדוכא מזה שאתה לא עובד. לא משנה מה תעשה, אין שלמות. היא לדוגמה, היא תאכל יותר, היא תהיה מדוכן יותר, תאכל פחות, לא משנה, אין שלמות. עכשיו, דיברנו על זה המון פעמים, וזה מתחבר למה שדיברנו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שתוך כדי שהוא כועס הוא אוהב, תוך כדי שהוא אוהב הוא כועס, וכו' וכו'. עכשיו, מה עושים אנשים כדי לשמור על איזון? מה שהם עושים בדרך כלל זה הם עושים גם וגם. הם גם מוציאים כסף, גם מכניסים כסף. גם מבלים קצת וגם חוסכים קצת. סוג של איזון כזה, אוקיי? אבל האיזון הזה זה איזון שאתה יוצא קרח בשני הצדדים. זאת אומרת, כשאתה... כאילו, אתה אף פעם לא מרוצה ב-100%. עוד פעם, אתה קצת פה, קצת שם, קצת... אבל אין לך פעם אחת שאתה אומר, וואלה, מושלם. אין מושלם. כי לא משנה, כי אם אתה חוסך, אתה שמח שאתה חוסך, ואתה אומר, למה לא מבזבז? אתה מבזבז, למה לא חוסך? אתה אף פעם... אין את המצב שאתה אומר, וואלה, מושלם לי. אין את ה-100% הזה. עכשיו, מתי נמצא ה-100%? ה-100% נמצא רק כאשר... או יותר נכון, ה-100% יכול להימצא, לא נמצא. ה-100% יכול להימצא רק כשאתה נמצא בדבר בהיפוכו בו זמנית. מה זאת אומרת? אם אתה מסוגל לבזבז כסף, ותוך כדי זה להיות בחווה שאתה חוסך, או לחסוך כסף ולהיות בחווה שאתה מבזבז, אז אתה חווה שלמות, או יכול לחוות שלמות. יותר מזה, אם אתה... אבל הרואים משתנים, לפי דעתי. רגע, תמתין. אם אתה נגיד רוצה לכעוס על מישהו, ואתה גם אוהב אותו, אז אתה בקונפליקט, אם אתה תריב איתו, אתה אוהב אותו, אם אתה תסנא אותו, וכו'. לכן, אתה צריך להגיע למצב להיות דבר בהיפוכו. איך אתה מגיע לזה? עכשיו תעצור, תתשום עמוק. עכשיו תקשיב. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. אם אני רוצה לחדד משהו מסוים, אם בן אדם הוא דבר בהיפוכו, לא בהכרח שהוא ירגיש שלמות. לא בהכרח? לא בהכרח. אני אסביר למה. אני אומר את כל האמת. למה? כי אם אתה דבר בהיפוכו, ואתה יכול לבזבז כסף, ותוך כדי זה להרגיש שאתה חוסך, או לחסוך, ותוך כדי זה להרגיש שאתה מבזבז, אתה עדיין לא בשלמות. למה? כי יכול להיות שתוך כדי שאתה מבזבז, אתה גם מרגיש שאתה לא... אתה יכול להיות שאתה תמיד בדיכאון עוד יותר גדול, לא רק שאתה לא תמיד בשלמות, אתה גם תמיד בחיסרון. כי גם שאתה חוסך, אתה מרגיש שאתה מבזבז, זה גם שאתה מבזבז. בקיצור, יכול להיות שאתה בחיסרון, יכול להיות שאתה ביתרון, יכול להיות ברדק שלם. אבל. נושא השיחה כרגע הוא לא מה תרגיש כשתהיה דבר ויפוכו, לא מה תעשה כשתהיה דבר ויפוכו, לא איך תחליט החלטות כשתהיה דבר ויפוכו, זה לא נושא השיחה. נושא השיחה הוא איך אתה יכול להיות דבר ויפוכו. מה יהיה כשתהיה דבר ויפוכו, זה נושא אחר. מה תבין, מה תחשוב, מה תרגיש, מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, זה שאלה אחרת. אבל כעיקרון, אתה רוצה לו דבר מפוחו, אתה רוצה בו זמנית להיות גם וגם, אתה רוצה גם לעבוד וגם לנוח, גם לנוח וגם לעבוד, על אותו רגע, אותו מקום, אותו זמן, לא באותו חוויה, לחוש את הדברים הפוכים. בשביל זה אתה צריך להיות דבר מפוחו. עכשיו השאלה היא, שאני מסביר עכשיו, זה אני חוזר עוד פעם, אני לא מדבר אם זה טוב, אם זה רע, מה יצא לי מזה, אם אני אדבר מפוחו, למה שאני אעשה פעולות, זה שאלות אחרות. אני מדבר על איך להיות דבר מפוחו. זה נושא השאלה, איך? איך? אתה מלך על הדבר היפוכו. איך אתה תופס את הנקודה של המצב? אז אני אסביר לכם. מה זה נקרא איפון? איפון? איפון. יש לכוח של היריב? לא. אבל מה זה איפון? איפון זה היפוך. נכון? אמת? אמת? איפון זה ניצחון. הוא מקבל נקודות על איפון. אבל מה זה איפון? מישהו פה מבין בזה? תרגיל לתחילה. טוב, טוב. לפי מה שאני חושב, איפון זה לעשות היפוך. אבל אני רוצה להסביר משהו בג'ודו או במה שזה לא יהיה. עכשיו אני רוצה להסביר משהו מסוים. התודעה של הבן אדם יש לה רבדים.
יש רבדים. זה כמו נגיד שאתה מדליק את המחשב, קודם כל נדלק הביוס, אחר כך נדלק לך איזה פרוססים מסוימים שמעלים את הווינדוס, אחר כך נדלק לך פרוססים של הזה ושל הזה ושל השם ושל השם, עד שאתה מגיע לדפדפן, והדפדפן מפעיל את האתר, ויש לך המון שכבות של תהליכים. יש את התהליך של הווידאו שאתה רואה באותו רגע באתר שלי. יש את התהליך של הפלייר של הזה, יש את התהליך של הבראוזר, יש את התהליך של הווינדוס, יש את התהליך של היוזר, יש תהליכים. עכשיו תסתכל טוב טוב. כשאתה רוצה לאכול עוגה, נגיד, במחשבה הזאת אני רוצה לאכול עוגה, יש המון, כאילו, זה לא ישר רוצה לאכול עוגה, יש המון עומקים, עד שהגעת לאכול עוגה קרו הרבה דברים בדרך. קודם כל, אני יודע שאני קיים, אני יודע שיש טוב ורע, אני יודע שאני פה ולא שם, אני מודע לזמן ולמקום, יש לי זיכרונות, חוויות, תחושות, רגשות וכו' וכו' וכו'. ואחר כך אני מודע לחושים שלי, חוש ראייה, שמיעה, ואני יודע שכרגע יש פה משהו שהוא נראה לי בצורה מסוימת, ואני חושב שהוא עוגה, ואני רוצה את העוגה, ואז אתה רוצה את העוגה. כל זה עוד לפני שאני ניגש עם היד. כל זה כשחשבת על העוגה. לא, לא, עוד לא בדרך, רק חשבת עוגה. אז כל זה צריך לפרוט את זה במרכב. במילה עוגה, יש את כל הסיפור הזה, היה בתוך מילה עוגה. ואחר כך נשאר חשק לעוגה? כן, אחר כך יש יותר חשק. יותר? יש חשק לשתי עוגות. נו, זה כמו שאז אמרת, אתה בכלל אוכל זיכרון. נו. עכשיו ריכוז בבקשה, פעם תרכזו. עכשיו תראו. בעיקרון הנושא פשוט, המנגנון של הבן אדם מושתת על המון תהליכים. יש המון תהליכים. עכשיו, מה אמרנו? בן אדם שרוצה לחוש שלמות, בתנאים הנוכחיים, הוא לעולם לא יוכל לחוש שלמות. למה הוא לעולם לא יוכל לחוש שלמות? כי המנגנון שלו לא מאפשר לו דבר ויפוכו. יכול להיות שכשהוא דבר ויפוכו, הוא גם לא יחוש שלמות. למה? שאלה אחרת. אבל כעיקרון, אם אתה לא יכול לדבר ויפוכו, אתה לא יכול להיות בשלמות. אין אפשרות. ומה שאני אומר עכשיו זה הגיוני. הגיוני במובן של לא מחויב, אבל הגיוני. מחויב מצד ההיגיון. עכשיו, הדבר הבסיסי ביותר, הפרוסס הראשון שנדלק בתהליכים של התודעה, הראשון בתהליך זה להבדיל בין דבר להיפוכו. הראשון, לפני שאתה יודע שאתה קיים, אתה כבר יודע שיש הבדל בין דבר להיפוכו. לפני שאתה יודע שיש עוגה, אתה כבר יודע שיש את הדבר לפוחו. לפני שאתה יודע שיש פה קיר ולא דלת, לא משנה מה אתה יודע, אתה קודם כל יודע שאין הבדל בין דבר לפוחו, שיש הבדל בין דבר לפוחו. שזה הדבר וזה היפוחו. עכשיו, הבן אדם כל כך חושב שיש הבדל בין דבר לפוחו, שגם קשה לו להבין מה אמרתי בכלל. מה זאת אומרת שיש הבדל בין דבר לפוחו? ברור שיש הבדל בין משהו למשהו, וזה תקיים. לא, לא, אני אומר, שהתודעה קשה לה לתפוס שאין הבדל בין דבר להיפוכו, כי ברור שיש. איך יכול להיות שאין? יש. מה זה אין? עכשיו, גם כשאני אומר לו, אין הבדל בין דבר להיפוכו, גם את זה עצמו הוא מבין בצורה של יש הבדל. בין היש ההבדל, אין הבדל. התודעה, לא משנה מה אני מסביר לבן אדם, הוא עדיין מבין את זה בתוך היש הבדל בין דבר להיפוכו. גם כשאני אומר לו, אין הבדל, הוא אומר, הוא לא התכוון, הוא התכוון להגיד לי שלא יש הבדל. אין הבדל. זאת אומרת, לא משנה מה אני מסביר לו, הוא מבין את זה בתוך התפיסה של יש הבדל לדבר להיפוכו. אתם הבנת? לא משנה מה אני מסביר, ההבנה היא תמיד תלויה ב-יש הבדל, כאילו יש לך איזה אלוהים כזה, יש הבדל לדבר להיפוכו, ולא משנה מה יסבירו לך, אתה תמיד נעול אליו. גם שאת אומרת, אין הבדל בין דבר להיפוכו, אתה מתכוון לומר, ולא יש הבדל. אפילו שאת אומרת, אין הבדל, אתה שומע, אין הבדל, לא יש הבדל. אז תן פעם תוקע לי בדבר להיפוכו. אפשר להגיד פה משהו? כן. לפי מה שאני מניח שאני מבין, בסדר, יש הבדל, אבל אם אני לא אבין שיש הבדל, כאילו אם אני אגיע שאין הבדל, אני אפילו לא יכול לדעת שאין הבדל. מה, אתה יודע מה יקרה שלא תבדיל? אם אני לא אבין, איך אני יכול להבין, כאילו... אתה לא באמת יודע. זה כאילו אני יודע... טוב, בוא נדבר על זה עכשיו, מה שקורה זה כזה דבר. המוח שלך... אולי אתה לא משנה מזדהה איתם. ברור שאתה מזדהה איתם, לכן עכשיו אני אסביר למה זה לא נכון. אוקיי. אתה תקשיב, ברור שזה לא נכון. יש לך ספק? למה חשבת שאולי זה נכון? ברור שזה לא נכון. אני אסביר מה הוא אמר. הוא שואל כזאת שאלה.
הוא אומר, אם בן אדם לא יבדיל בין דבר להיפוכו, אז, אז הוא אפילו לא ידע שהוא, הוא כאילו לא יכול לדעת כלום, ואז הוא גם לא יעשה כלום, לא, כל השאלות הידועות האלה, שזה אני כבר אמרתי בהתחלה שאני לא מדבר על זה עכשיו, אני מדבר, אם תרצה, אני אסביר לך איך. Okay. אתה יכול להגיד, לא בא לי. אבל אם תרצה יותר טוב, אני רוצה, מה לעשות? אני אסביר לך איך. אבל עכשיו אני אסביר עוד משהו קצר. תסתכלו. אנשים קשה להם להבין את זה, אבל אני אסביר את זה בכל זאת. הסברתי, נסביר עוד פעם. אני מלמד אותך, נגיד, בספר להיות אלוהים, אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין דבר להיפוכו. עכשיו, כשאתה קורא את זה, אתה אומר, רגע, אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז איך אני אדע לזו? אז איך אני אדע להגיע מפה לשם? איך אני אדע לצאת מהדלת ולא מהחלום? איך אני אדע לאכול ולא לרוב? ולמה השאלה הזאת קיימת? כי אתה לוקח את השכל שלך, שהוא מבדיל בין דבר להיפוכו, ואיתו אתה מנסה להבין את זה שאין הבדל בין דבר להיפוכו. זאת אומרת, עם השכל שמבדיל בין דבר להיפוכו, אתה מנסה להבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ואז זה לא עבד. לא עבוד. כי אם אתה מבדיל בין דבר להיפוכו, ואתה אומר, אין הבדל בין דבר להיפוכו, אתה עכשיו אומר, רגע, ולא יש הבדל. כאילו, הוא אומר, זה לא שיש הבדל, אלא שאין הבדל. אז אתה עוד פעם נאחז לי בהיפוך, אתה עוד פעם תקוע באחד מהצדדים, אתה עוד פעם תקוע באחד מהצדדים, אז מה עשינו בזה? כשאני מדבר על אין הבדל, הכוונה שאין הבדל, זה שאתה אפילו לא יודע שאין הבדל. וכשאתה לא יודע שאין הבדל, זה סיפור אחר. זאת אומרת שיש לדעת שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ויש פשוט לא להבדיל בין דבר להיפוכו. שזה משהו אחר. אבל כרגע אני רוצה להסביר, עכשיו, מה נתן לי את החשיבה הזאת, את ההבנה הזאת, בעבר, רבי נחמן. חיפשתי את עצמי, נכנסתי לדיכאון מכך שתמיד יש חיסרון. יפה, לא משנה מה אני אעשה, תמיד יהיה חסר לי, נכנסתי לדיכאון, מה פתאום, באיזה זכות, למה תמיד אני חסר, מה זה נותן לי להתאמץ, הרי אני ארעב עוד פעם, למה לאכול, בעוד כמה שעות אני ארעב, ולא משנה כמה אני אוכל, אני בסוף ימות, מה התכלית, מה אתה, בחיסרון, ואני עובד, ואני יודע מראש שיהיה חסר לי אחרי שאני אקבל את הכסף. אני יודע מראש, שלא משנה מה אני אעשה, אני בסוף, אני ארגיש שמשהו חסר לי. תביא לי הכל פרפקט. אתה יודע, תמונה תזיז טיפה שמאלה. לא, ימינה. ימינה. ולא משנה מה יהיה לך, אתה תמיד תרצה, אתה יודע, אולי צבע אדום. לא, כחול. רגע, לא, אדום. לא, אדום וכחול. רגע, לא. למה אדום וכחול? רק אדום. לא שואלת מה הדחף של זה? יש דחף לזה. כל שעה. זה דחף. אבל הדחף הזה קיים תמיד. אין אפשרות להשתחרר ממנו. אתה גם יכול להתעלם ממנו. אין אפשרות להתעלם ממנו. לא? אתה כבן אדם, אתה כבן אדם לא יכול אפילו פעם אחת להיות מרוצה ב-100% במציאות. אתה כבן אדם, גם בחוסר התייחסות למציאות? לא יכול. אתה כבן אדם אפילו פעם אחת לא מסוגל ב-100% להיות שבע רצון. אין אפשרות. אתה יכול להיות 70%, 10%, משהו, שקר כלשהו. אתה אבל לא יכול פעם אחת להגיד וואלה, מושלם מבחינתי שיהיה משהו, כאילו, אבל עכשיו בן אדם אומר, רגע, אבל הרגשתי לפעמים מושלם. אבל כשהרגשת מושלם, אתה פחדת שהמציאות תשתנה, אז זה לא היה מושלם. פחדת? אם אני אומר, כן, זה מושלם, אל תזיז. זה לא מושלם לך שאולי זה יזוז. פחדת שלא... מושלם פירושו כולל האפשרות שישתנה. כי המציאות, תמיד יש לה אפשרות להשתנות. ואם אתה לא מוכן לקבל את זה שיש אפשרות להשתנה, זה לא מושלמת. נראית, מושלם פירושו, אני 100% מרוצה ממה שקורה כרגע, פלוס, אני 100% מרוצה, לא משנה מה תשים לי, אני מרוצה ב-100%. לא רק שאני מרוצה ב-100% ממה שקורה עכשיו, אלא לא משנה מה יהיה, אני מרוצה ב-100%, בלי תנאים, בלי סיבה. בלי תנאים, בלי סיבה, בלי שאלה, בלי בקשה, בלי כלום. 100% מרוצה, בלב שלי. אתה יכול להיות כאן במצב כזה? כן. אתה יכול להיות כאן במצב כזה בו זמנית? כן. לתת לכל לקרות בו זמנית? אני יכול. לי, במערכת ההפעלה שלי יש את האפשרות הזאת. שדרגו, הוסיפו את האופציה. אני טעו להיווקס הזאת שהתקפתי באוטו היום. טוב, בוא נתקדם. עכשיו, בעיקרון ככה, בן אדם לא יכול אפילו פעם אחת לחוות צביעות של עולם המציאות, וזה בעיה מאוד רצינית. אם אתה מספיק חכם, זאת בעיה רצינית. אם אתה עוד יותר חכם, זה גם לא בעיה, אבל אם אתה מספיק חכם, זה בעיה. בכל מקרה, רבי נחמן אמר, שלמות
יש רק להשם יתברך, אתה חייב להיות אלוהים בשביל יהיה לך שלמות, אתה לא אלוהים, אין שלמות. וזה עוד יותר מדכא. מה, מה אני אעשה? איך אני אהיה אלוהים? אבל אתה אומר, לא, אבל אם אתה תהיה אלוהים, גם לך יש שלמות. ואיך אני יכול להיות אלוהים? וכו' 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 וכו'. עכשיו... מה וכו'? עכשיו אני מסביר את הוכו'. וכו'. אתה מגיע לשם ו... לא, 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 לא. עכשיו אני מסביר לך. עכשיו אני מסביר לך, עכשיו אני מסביר. עכשיו תסתכל, תראה. בעיקרון, הרעיון הוא פשוט. שזה הדבר המרכזי שאני מוכר אותו. זה המוצר המרכזי. אני מוכר הרבה מוצרים, אבל יש מוצר שיש לי בלעדיות עליו. זאת אומרת, יש הרבה מוצרים שיש לי במלאי. מה אתה רוצה? זוגיות? כסף? מה אתה רוצה? נביא לך. מה שאתה רוצה. אבל אתה רוצה אלוהים? זה רק אצלי. שאתה חייב לבוא אליי, איפה? מי יביא לך להיות אליי? אין להם. אין להם במלאי. אמרו, לא רק שאין להם במלאי, אף פעם זה לא להם במלאי. אפילו בתופס, בהזמנה, ברובריקות, הוא לא יכול להזמין את זה בשום מקום. אין לו קשר עם הספק המקורי. בכל מקרה, מה שמייחד אותי, זה בעצם היכולת להביא את הבן אדם, עוד פעם, אני יכול הרבה דברים להביא לך, ייעוץ בזה, ייעוץ בשם, איך להתחיל עם האי, איך להשיג את האור, איך לשכנע את הזה, מה שאתה רוצה, אין בעיה, נביא לך, זה בקטנה, זה לא צריך להתאמץ, אפילו לא צריך להזיע בכלל. אבל יש משהו שבשבילו גם לא צריך להזיע, אבל אתה צריך להזיע יותר, שזה בעצם איך להיות דבר בהיפוכו. עכשיו, זה בעצם התהליך הכי עמוק שיש בעולם. הכי עמוק, הכי מלא, הכי מסור. זה לא, זה נגמר עידן המשחקים. זה לא משחקים, למרות שאתה אחרי זה הכל משחק. אתה יכול להגיד גם זה משחק. נכון, אתה יכול להגיד כן, אבל גם זה רק משחק. אבל בעיקרון זה דבר שהוא הוא כאילו אם יש משהו בעל משמעות, הוא המשמעות. עכשיו, הרעיון זה בעצם איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יחווה דבר בפוכו. זוכרת איך לחפות? אני מסביר עכשיו. עכשיו תראו. בעיקרון המוח של הבן אדם, אני חוזר מסביר מה, המוח של הבן אדם מתוכנת שהוא מבדיל בין דבר להיפוכו. כל המנגנון, כל המערכת הפעלה הנוכחית מושתלת על הפרדה בין דבר להיפוכו. עכשיו, השיטה שאני מסביר לבן אדם מבוססת על חיפוש האמת, האובייקטיבית. עכשיו, מה זאת אומרת? זה קשור לסיפור של ההפכים. עכשיו, מה זה קשור לסיפור של ההפכים? אני רוצה להסביר. נגיד שעכשיו אתה חושב על מישהו משהו, יש בעצם המון תהליכים שקרו לך בתודעה, עד שהגעת למסקנה שזה מה שאתה חושב שהוא חושב עליך. עכשיו, אם אתה אומר אני חושב שהוא כועס עליי, מה ההפך של זה? אני חושב שהוא לא כועס עליי. ומה ההפך של זה? יש עוד הפך, יש שני הפכים, יש הוא כועס עליי, יש הוא לא כועס עליי, ויש הוא... שהוא לא כועס עליי. לא. הוא אוהב אותי. אוהב אותי. יש הוא כועס עליי, יש הוא לא כועס עליי, אבל גם לא יותר מדי מעריך אותי, ויש לא רק שהוא לא כועס עליי, הוא אפילו אוהב אותי. אבל זה לא קיצוניות? זה קיצוניות, זה קיצוניות. קיצוניות. אופה, אופה, יש, נכון, נכון, נכון. הוא שונא אותי, הוא לא שונא אותי, והוא אוהב אותי. אופה, הוא שונא אותי, הוא לא שונא אותי ולא אוהב אותי, והוא אוהב אותי. יש שני הפכים. עכשיו, נגיד שאתה חושב שמישהו אוהב אותך, הוא אוהב אותי, הוא לא אוהב אותי ולא שונא אותי, והוא שונא אותי. זה הסקאלה. שונא אותי, אוהב אותי ולא אוהב אותי. אתה יכול להגיד פלוס שווה מינוס, כאילו מינוס פלוס שווה. יש ניטרלי, לא אוהב ולא שונא ולא שונא, אוהב. עכשיו, הרעיון פשוט. השיטה שלי אומרת כזה דבר. מי שרוצה להגיע למצב שהוא יהיה דבר בהיפוכו, למרות שאני אומר שגם בדרך אתה כבר תגזור את הפירות. זה לא רק שתהיה אלוהים אתה זה, גם בדרך החיים שלך יהיו יותר קלים, כי אתה תהיה יותר מאוזן, אתה תראה יותר פרספקטיבות, אתה תראה את התמונה מבחוץ, אתה תדע... הכל יבוא מעצמו. זאת אומרת, אם תהיה אלוהים, הכל יסתדר כאילו. בדרך להיות אלוהים אתה כאילו צריך... כאילו במסלול אתה כבר קוצר את כל הפירות. בסוף, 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 בסוף אתה גם תהיה אלוהים, אבל זה לא שרק שתהיה אלוהים תשתלם לך התהליך. התהליך הזה משתלם גם כתהליך. כן, בדיוק מהצעד הראשון אתה מתחיל לגזור את הפירות עד שהגעת לסוף. עכשיו, הרעיון הוא כזה דבר, אם אתה חושב שמישהו אוהב אותך, אתה שואל את עצמך, עכשיו יש פה שני דברים. יש פה שני דברים. כדי לחיות את החיים בעולם הזה, אתה צריך להבדיל בין דבר להיפוכו.
אם אתה רוצה עם מישהי, היא אומרת לך, אני אוהבת אותך, ואתה תגיד לעצמך, אולי שונאת אותי, זה טוב מאוד כדי להיות אלוהים, זה לא טוב כדי לפתח זוגיות יחסית. זאת האמת. אה? אז תבחר. אם אתה לא רוצה לבחור... רגע, רגע, רגע. אם אתה לא רוצה לבחור, אז תפסיד את אחד משניהם. ואם אתה גם לא רוצה לבחור וגם לא רוצה להפסיד אף אחד משניהם, אתה צריך לו דבר ביפוחו. אם תהיה דבר ביפוחו, אז אתה גם תוכל להגיד אולי היא שונאת אותי, וגם בו זמנית להתייחס כאילו היא אוהבת אותך. עוד פעם. עוד פעם. לא, לא, מי שאומרת לך שהיא אוהבת אותך, אולי היא שונאת אותי, אוקיי. מה זה ידפוק עכשיו? מה זה מקרב אותך ללהיות אלוהים? נכון. מה זה מרחיק אותך מלהתאהב בה? לא, עכשיו אתה כרגע אומר מה אני רוצה יותר, להתאהב בו, להיות אלוהים? תבחר. בסדר, עשית אלוהים. אני אתאהב בה. אני אתאהב בה, אל תאהב בה. אז אתה צריך להגיד, אולי היא לא אוהבת אותי, צריך לשאול בחוץ. כן, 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 לא, כרגע לא, למה, לא, אני אסביר לך, כרגע לא, למה לא? אני אחר כך אסביר גם איך כן לשלב, אבל למה זה נראה שאי אפשר לשלב? כי אם אתה מתאהב בה, אז אתה כאילו מרחיק את עצמך מאלוהים, כי אתה כאילו אלוהים אוהב את הכל, ואתה כאילו מזדהה עם צורה מסוימת. אלוהים לא יכול להיות שהוא אוהב מישהו אחד יותר ממישהו אחר, כי הוא כאילו מכיל את כולם. יש פרספקטיבה של אני מכיל את הכל, יש פרספקטיבה של אני אוהב רק אישות אחת. זוגיות זה ההפך מאלוהים, כי אלוהים זה אחד הכל, זוגיות זה נפרדות, זה רק אותה ולא מישהי אחרת. עכשיו, אתה צריך לבחור מה אתה רוצה, את זה או את זה. עכשיו, אם לא מתאים לך לבחור את זה או את זה, אז אתה צריך להידפק. לא שני, הפתרון זה שאם תהיה דבר מבורו, אז אתה גם יכול להישאר אלוהים, וגם בו זמנית אתה יכול לאהוב אותה ולא אחת אחרת. אבל זה רק שאתה... אבל זה רק שאתה... נכון. זה לא מנוגד לחלוטין. נכון, אתה גם, אם אני אוהב את כולם, רק אני אוהב אותם יותר מאחרים. נכון. אני אחדד יותר מזה, זה לא כמו שהיא אמרה, להיראות טוב ולראות עוד יותר טוב. לא, לא. להיראות מושלמת, שאי אפשר להיות יותר מושלמת, ואף על פי כן לשפר. אתה אוהב מישהי שאי אפשר לאהוב יותר בעולם, ואף על... לא, סליחה. אתה אוהב את כולם. ב-100% אהבה, אבל למי שאתה אוהב יותר, איך אפשר? אם זה 100%, איך זה יותר? נכון. ואחרי שאתה אוהב אותה יותר, אתה אף אחד אחר לא אוהב פחות, אתה לא אוהב פחות. זאת אומרת, כמה שאתה אוהב אותה יותר, אבל את כולם אתה אוהב אותו מידה. אבל אותה אתה אוהב יותר, איך יכול להיות? תחליט, יותר? זה לא הגיוני. אז מה זה לא הגיוני? רגע, בזה אתה מגיע... רק שתדבר. רק שאתה תגיע למעלה, אתה יכול לחזור בסרט. לא, אתה לא תוכל לחזור, אתה תחזור. רגע, רגע, לא, לא, בשפה שלי. כשתגיע להיות דבר והיפוכו, שזה יקרה לך, תוכל לשחק את המשחק. אז אתה תהיה במשחק, אבל אז יש פתח גם לבעיות חדשות, שאז יכול להיות שאתה גם אוהב אותה וגם שונא אותה בכלל. בוא זה, זה, זה. זה כבר סיפור יותר. אז אומרת, כדי להגיע לזה... זה מכני בסוף. אלוהים הוא מכני? לא יודע, אם אתה מדבר על זה... אתה מעדיף את המכניזם שלך? לא, בסדר, בסדר, לא? לא, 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 יש זה לא שולל את הרגשות, זה סוג של שדרוג, שאתה יכול להיות גם וגם. אתה גם וגם, לא רק יכול להיות. אתה גם וגם דופק משהו בדרך. בדרך? בדרך. טוב, עכשיו בוא נדבר על הדרך. בוא נדבר על הדרך. עכשיו, הרעיון הוא פשוט. רוב האנשים חושבים שיש הבדל בין דבר להיפוכו, ובעיניהם, בסוף הם צריכים להגיע ל... אין הבדל בין דבר להיפוכו. ואז כשבן אדם חושב בראש שלו שהוא לא צריך להבדיל בין דבר להיפוכו, דיינו הוא חושב שהוא צריך... רגע, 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 דיינו, כן, שזה ברור בגלל שהוא מבדיל. דיינו הוא חושב שהוא צריך להגיע לאחדות, להגיע להערה, שהכל אחד, שקל כלשהו, אוקיי? אז זה בעצם הורס לו את החיים, כי הוא, ברגע שהוא מכיר מישהי, הוא אומר, רגע, אבל אם אני אתאהב בה, אז אני לא יכול לאהוב את כולם באותו מידה, אז הוא בקונפליקט. אז או שהוא מוותר עליה, או שהוא מוותר עליו את כולם באותו מידה. וזה אותו דבר, הוא בא לאכול, הוא בא לאכול סנדוויץ'. הוא אומר, רגע, אם אני אמרח משהו על הפרוסה, אז אני מתחבר להבדל של טוב ורע, אז אני צריך עכשיו לא למרוח, אבל הוא כן רוצה למרוח, אתה מבין? אז הוא מתחיל להתחרפן. עכשיו הוא בא לנעול נעליים. הוא אומר, אם אני אנעל את הנעליים פה ימין, פה שמאל, זה אומר שאני מבדיל בין טוב לרע, אז אני צריך לנעול את זה הפוך. אז אני צריך להישאר יחף, אז למה אני אוכל בכלל? אסור לי להבדיל בין טוב לרע, נכון? אם אני לא מבדיל בין טוב לרע, אז אני איך אני אוכל? כי הרי אני מבדיל בין טוב לרע, כי לאכול זה טוב, להיות רעב זה רע. וזה נקרא אחדות שקרית, וזה דופק לך את כל המנגנון. אוקיי? אה? שיבה. זאת המחלה, יש את המחלה של הרוחנים, יש את המחלה של הגשמים, זאת המחלה של הרוחנים.
הם מושכים את עצמם לאחד. יש את המשוגעים שמאוד לחוץ להם מה יהיה, יש את המשוגעים שמאוד לחוץ להם שלא יהיה לחוץ להם מה יהיה. יש כאלה שמאוד אכפת להם מה יהיה, ויש כאלה שמאוד אכפת להם שלא יהיה אכפת להם מה יהיה. כל אחד משוגע לכיוון אחר. ויש את המשוגע הראשי, שהוא מוטרד משתי המטרות בו זמנית, ולכן הוא גם קיבל את שתיהם. עכשיו בוא סתכלו. עכשיו לא אמרתי בהומור, כי אם אתה רוצה גם וגם, אתה לא מקבל לא את זה ולא את זה. לפעמים אתה לא מקבל את זה כי אתה רוצה גם את זה, אתה לא מקבל את זה כי אתה רוצה, כי אתה לא יחלט עוד מה אתה רוצה. אבל אם אתה תרצה את שניהם ב-100%, תקבל את שניהם ב-100%. בכל מקרה, נושא פשוט. אני לא מוכר אחדות שקרית. זאת אומרת, אני לא מוכר את החוויה של אין הבדל בין דבר להיפוכו. אני מוכר את המקום שאתה מבדיל בין דבר להיפוכו, אבל אתה גם לא מבדיל בין דבר להיפוכו. בו זמנית. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? יש פה סוג של רבדים. רגע, אבל לפני שקופל זה איזשהו סוג של רבדים. הרעון הוא פשוט. ככל שאתה, באופן כללי קודם כל, ככל שאתה מתרגל יותר היפוכים, ברמה העקרונית, מה ההפך? המים בריאים, מה ההפך? אולי הם לא בריאים? ההוגה טעימה, רגע, למה היא לא טעימה? הכוס מזכוכית, אולי עם פלסטיק, אולי היא עשויה מברזל וזה ברזל שקוף, אולי אין פה כוס ואני רק מדמיין שיש כוס, לא יודע, אתה מתחיל ככה היפוכים, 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 אתה כל פעם מעלה את הרף, כי יש דברים שיותר קל לחשוב את ההפך שלהם, יש דברים שיותר קשה לחשוב את ההפך שלהם. לדוגמה, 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 אולי, הנה דוגמה, אולי הכוס עשויה מפלסטיק, אולי, אולי עשויה מברזל שקוף, אולי, אולי אין פה כוס, מה אולי אין פה כוס, יש פה כוס. זה כאילו FF שיותר קשה לחשוב אותו, למה? כי הוא מטיל ספק בפרוסס של החושים. אתה לא נעזר בחוש המישוש שלך בתהליך הזה שאתה קורא? אתה צריך להטיל ספק גם בחוש המישוש, להחזיק, להגיד אולי... יאללה, אני מחזיק את הכוס ואני יכול להגיד שזה ברזל? תחזיק את הכוס, תחזיק את הכוס. אוקיי. מה אתה מחזיק? מחזיק ספק. אולי אתה לא מחזיק כלום. אולי אתה מחזיק עץ. ששש. אולי אתה לא מחזיק כלום. אולי אין פה כלום. החוש מנתן... תחזיק בבקשה את הכוס. מחזיק. למה אתה לא מחזיק את הכוס? אתה לא מחזיק שום דבר. את הכוס בבקשה תחזיק, יש פה כוס, תחזיק אותה. פסקה. לא, לא, את השנייה. אה, השנייה, זאת? לא, את השנייה. זאת? לא. זאת. אני רוצה להסביר, אני רוצה להסביר משהו. למה אתה אין עכשיו? לא, תחזיק אותה, תחזיק אותה ביד, תחזיק אותה ביד, תחזיק אותה ביד, תחזיק ביד. מה אתה מחזיק ביד? רגע, אני מחזיק... משהו שאתה חושב שהוא כוס. חפץ, שהוא מוגדר ככוס כרגע, בהסכמה החברתית. מה ודאי לך יותר, שזה כוס או שאתה מחזיק משהו? שאני מחזיק משהו. מה ודאי לך יותר, שאתה מחזיק משהו או שאתה מרגיש משהו? אני מרגיש משהו של החזקה ביד בצורה של שקוראים לזה כוס. מה יותר אמור מלהחזיק עם התחושה? שאני מרגיש משהו באופן כללי, שאני מרגיש את עצמי, שאני מרגיש שיש הבדל, לא מרגיש כלום. ומה עם המחשבה? לא משנה, רגע, חכה. הרעיון הוא פשוט. יש פה תהליך של הטלת ספק, שאתה מטיל ספק בכל מה שאתה בטוח. אתה בטוח שזה קוס, אולי זה לא קוס, אולי זה משהו אחר, לא משנה. מטיל ספק, מטיל ספק, מטיל ספק, מטיל ספק. בסוף, קודם כל אתה מטיל ספק בפירושים. מה זה אומר מטיל ספק בפירושים? אני חושב שהוא, אולי הוא אחרת. אני חושב שאולי אחרת. קודם כל בדברים הפשוטים. אני חושב שהתמונה יפה, אולי לא יפה. אני חושב שצריך להחזיר את הים לערבים, לא, אולי צריך להחזיר להם את המדינה, וכולי וכולי. קודם כל את ההיפוכים. היפוכים. לא, היפוכים רגילים, לא, היפוכים רגילים. כן, לא תמונה יפה, לא, זה תמונה מפוארת. כדאי לתלות את הארון פה, לא, אולי כדאי לשים את הארון הזה שם בכלל. רגע, אבל איך הגיעו אליו? אז מה, בוא נחשוב למה טוב שהוא יש שם. אולי יותר טוב שלא הגיעו אליו. וזה לא בדיוק הפוך. לא, הכוונה להתחיל, מה שאתה רואה, תתחיל לראות עוד עד שתראה, אולי בכלל טוב שלא יהיה פה ארון. אני אומר איזה פירוקים, אבל לא... לא, לא, הכוונה היא שיש תפיסות. כוס מזכוכית זה לא כוס מפלסטיק. אבל אתה לא יכול במכה אחת להגיע לאין כוס, אם אתה אוהב, אפילו לחשוב שזה בפלסטיק אתה לא מסוגל, איך אתה חושב שאין כוס? יותר קל לי לחשוב שאין כוס מאשר שזה. אתה קל לחשוב שאין כוס? אם עכשיו זורקים עלייך, אם עכשיו הכוס, אם את מחזיקה את הכוס, מה יותר קל לך לחשוב, שזה כוס מפלסטיק או שאין פה כוס? שאין פה כוס, כי אם כבר אני מטילה ספק בחושים שלי, אז... אבל לא, זה לא נכון. את יכולה להגיד, אני מחזיקה משהו, אולי זה פלסטיק בצורה צפוחית, אבל להגיד שאני לא מחזיקה כלום, את מרגישה אותו, מה לומר, מה לא, כלום. הרעיון הוא שכל פעם מעלים את הרף, עוד רף, עוד רף, עוד רף, עוד רף, עוד רף, אחר כך מטילים ספק בחושים,
אחרי שמטילים ספק, מה זה לא מטילים ספק בחושים? זאת אומרת שאתה רואה קיר, אתה לא בטוח שיש פה קיר. אתה לא בטוח. חברת, אני אומר רק שנייה, אני מרגיש שיש פה קיר, כאילו החושים, כאילו... מה? זאת אומרת... אני מסביר לך בשביל מה. אם בן אדם רוצה להגיע למצב שהוא חווה חופש מוחלט. מה זאת אומרת חופש מוחלט? שהוא לא מחויב לכלום. שמבחינתו הוא יכול לחבות את המציאות, מה שדיברנו, זה להעלים את עצמו. אם הוא מרביצים לו, והוא לא רוצה להרגיש את זה. אז אם הוא יודע להתעלם מהתחושות של עצמו, אז הוא יכול... מה שיעשה את זה? אם הוא רוצה. תראי, אני לא אמרתי לעשות, אמרתי, אם אתה רוצה, יש... נגיד, נניח הוא מחליט לעשות, למה הוא יעשה את זה? למה הוא רוצה לעשות את זה? כי בסוף, מי שעושה את זה עד הסוף, מגלה משהו בסוף. יש בסוף משהו שמגלה. אני אעשה את זה ממשיך את הסוף. בן אדם מטיל ספק בחושים, אחרי שהוא מטיל ספק בחושים, קודם כל מה הוא יגלה בסוף? את הדבר מהיפוכו, אבל אני אסביר את זה עוד פעם מהיה בסוף. יטיל ספק בחושים, יש משהו שהוא יותר ודאי מהחושים, זה התחושות הפנימיות. אני אוהב, אני כועס, אני שונא, זה יותר ודאי מהחושים. דוגמה, אם נגיד אתה מכניס את היד לאש, יותר קל להגיד אולי אין פה אש, אבל יותר קשה להגיד אולי לא כואב לי. זאת אומרת, אני יותר בטוח שכואב לי מזה שאני נשרף באש. אתה יכול להגיד, אולי לא כואב לי, אבל אני יותר בטוח שאני לא רוצה את זה. ככל שזה יותר מופשט, כך יותר קשה להטיל בזה ספק. יותר מופשט, יותר עמוק. אתה יכול להגיד, אולי אין אש, אבל עדיין כואב לי. אתה יכול להגיד, אולי לא כואב לי, אבל עדיין מרגיש שאני לא רוצה את המצב. אתה יכול להגיד, אולי אני אפילו רוצה את המצב, אבל אני עדיין בטוח שאני רוצה משהו. אולי אני לא רוצה כלום, אבל אני בטוח קיים. אולי אני לא קיים, אבל בטוח יש משהו. אולי אין משהו, אז לפחות אין. רגע. אולי אפילו אין משהו, אז לפחות אין משהו. לפחות יש הבדל בין משהו לאין משהו. ואולי אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, ואז יצאת מהסכר. אבל זה רק שהיא מבית ה... עכשיו, אני עשיתי את כל המסלול הארוך. בלי הנחות, בלי קיצור הדרך, בלי טיפים, בלי שילוט, בלי כלום. וכל פעם עוד מסלול, עוד שכבה, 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 עד שבסוף גיליתי, זה סוג של מודעות, שכשאתה רואה מולך משהו, אתה יודע את כל מה שקרה לך בראש לפני שראית אותו. אז זה נקרא בו זמנית? לא, לא, רגע, חכה. כשאתה רואה משהו, אתה יודע מה עבר לך בראש, מהמחשבה הראשונה, מאיפה שהיא נולדה, מי לחץ על הכפתור לפני שהיה כפתור, מי יצר את הכפתור, מי יצר את האפשרות שיהיה כפתור, עד ה... זאת אומרת שאם אתה נגיד כועס על משהו, אתה רואה את כל התהליך, מבריאת העולם, מהמפץ הגדול, בדימוי שלנו, אתה כאילו רואה את כל המהלך של 14 מיליארד שנה, אתה רואה את כל התהליכים, ולכן אני כועס. ולא רק זה, אתה גם רואה גם מפה עד הסוף. שנייה. אתה גם רואה גם את ההיפוך, אתה גם רואה גם מה יהיה מפה עד סוף העולם. יש לך את כל המהלך, וכל הצדדים, וכל הכיוונים. הבנתי, יכול להיות לפי דעתי, אם אתה רואה את כל המהלך, יכול להיות שאתה מגיע לסוג לכעוס, אתה לא תיכנס בסוף? לא, אתה יכול לכעוס. לא, אתה מתבטל לך. אתה יכול לך, למה מתבטל? אתה יכול לכעוס, אתה יכול לא לכעוס. אם אני רוצה לכעוס עליו, ברגע שאני בא לכעוס, אני רואה את כל ה... זה, אז אתה מובע, אז אתה עדיין כועס, למה לא? אני יכול לוותר עליה, כי אני חושב שאין לה ממשיות בכלל. לא, אז לא רק זה, לא רק זה, לא רק זה, אתה גם יכול לכעוס ולאהוב אותו בו זמנית אפילו. ולאהוב אותו בו זמנית? כן, לא רק שאתה... בגלל שראיתי את התוכנה של פה... רגע, אני מסביר. ושתחשבו על זה, בן אדם נראה לו, זה קשה להטיל ספק, אם זה עשוי מעץ או מברזל, קשה. אני אומר לכם שאני עשיתי את המסלול לא רק של להטיל ספק הפירושים, לא רק להטיל ספק בכל הפירושים, לא רק להטיל ספק בחושים, להטיל ספק בתחושות, להטיל ספק במחשבות, להטיל ספק באמונות, להטיל ספק בהכל, עד הסוף, להטיל ספק בקיום, להטיל ספק בהכל, עד שהגעתי, ולא משנה מה עשיתי, לא הייתי מרוצה, עד... כי תמיד הרגשתי חיסרון. אני אמרתי, אני הולך להתפטר מהתחושת חיסרון הזאת בכל מחיר. עד שהגעתי למצב שבעצם ראיתי שכל מה שאני מרגיש... לא, אבל גיליתי למה זה ככה. גיליתי משהו על עצמי. כאילו הסתכלתי למחשבה הראשונה שלי, כאילו לבסיס של כל המחשבות. ראיתי משהו, פתאום פגשתי, זה הבסיס. לא,
לא, לא, לא, לא, לא, לא. לא, לא, זה לא הבסיס, זה לא הבסיס, זה לא הבסיס. לפני הקיים יש לנו עוד איזה פרשייה ארוכה. הראשון, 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 הראשון בשרשרת, זה מביא בין משהו... זה שיש תחושה של הפרדה בכלל, בין דבר לדבר. אני מפריד בין דבר להיפוכו, אני מפריד במשהו למשהו. הראשון בשרשרת. עכשיו, כשאני ראיתי את זה, אז בעצם אמרתי, אוקיי, קודם כל, עכשיו זה תמיד שם, אבל אתה לא רואה שזה שם, בגלל שזה כל הזמן שם, אז אתה לא רואה שזה שם. כן לך קונטרסט לזה. זה כמו שהדג באקווריום, והוא לא יודע שהוא באקווריום, כאילו. נכון, משהו כזה. זה כאילו... משהו כזה. כמו שיש, נגיד, אתה בכל זמן, בכל מקום, אתה פוגש את הזמן והמקום. נגיד, אתה אף פעם לא פגשת אין זמן ומקום. באיזה שעה, באיזה מקום אני יכול לפגוש אין זמן ומקום? לא, בכל זמן ומקום אתה מרגיש שיש זמן ומקום. אתה לא יכול בתוך זמן ומקום להרגיש אין זמן ואין מקום, כי אתה תמיד בתוך זמן ומקום. עכשיו, אני בכל מקרה הגעתי לבסיס, ואז נכנסתי להיפוך שלו, ובהיפוך שלו קרה איזה סיפור שלם. בהיפוך של כאילו, יש הבדל במשהו, כאילו התחושה, זה לא תחושה, זה לפני תחושה. מה קרה? ובראשון בשרשרת המזון. קודם כל, זה הדבר הכי מפחיד שיש בעולם. למה? כי כל שאר הדברים, אתה אומר, טוב, אני עוד שולט בעצמי, אני עוד מודע לעצמי, אני יכול לחזור אחורה, אבל זה כאילו דבר שאתה כאילו צריך להסתכל על אלוהים ולך תדע מה יקרה לך. מסתכל לו בעיניים, אתה אומר. לא, אבל... לא, זה לא רק מסתכל לו בעיניים, זה כאילו להיות הוא בכלל. לא, אבל אתה עוד לא מתכנן להיות הוא. להיות הוא זה הבונוס. קטע, זה כאילו, אתה הולך לעשות פה מהלך, שאתה הולך לחשוב בצורה מסוימת, שהיא שונה מכל איך שאי פעם חשבת. אומרת, כל האנשים בעולם, אף פעם לא חשבו ככה, ואתה עצמך אף פעם לא חשבת ככה, ואתה הולך לחשוב בחשיבה, שהיא שונה מכל מה שאי פעם חשבת, כאילו אתה כאילו מסתכל, כאילו כל מה שמהרגע שנולדת עד היום, מסתכל, אתה 24 שעות ביממה רצוף חושב בצורה מסוימת, עכשיו אתה כאילו צריך להסתכל מהצד, ולך תדע מה יקרה מה שהיה קודם, ופתאום יכול להימחק לך, ופתאום יכול להימחק לך כל מה שאתה יודע. בתהליך הזה... זה כמו להגיד שאתה נכנס, נגיד לאלוהים למשרד, ויש לו רואה איזה משרד וזה, רגע, ויש איזה משרד ואתה מתנחל שם וזה, ויום אחד אתה מגלה כזה איזה חור, אתה בטעות נתקל, אתה רואה נפתח על איזה דלת, ואז אתה וזה וזה, ואז פתאום אתה מוצא איזה כפתור, וכתוב, don't push. לא משנה, כתוב, אל תלחץ. ואת אומר, מה, ויש פסוורד וזה, ואתה מגלה את הפסוורד, ואת אומר, מה יקרה אם אני נלחץ? לך תדע, אולי פתאום לא יהיה עולם. יש סרט שנקרא האחד, אוקיי? יש סרט שנקרא האחד, שבסרט שנקרא האחד, The One, עם ג'ט לי, ושם בסרט מסופר שיש לא אינסוף יקומים מקבילים. אוקיי, נגיד אינסוף יקומים מקבילים, ומסופר, שם זה לא אינסוף, נראה לי שיש פחות מאינסוף, אולי 100 או משהו כזה, מה שמסופר שם בסרט, שכל בן אדם יש לו 100 כפילים. בעולמות שונים, ואז מה שקורה אצל הבחור הזה, שהוא הולך לחסל את הכפילים שלו, יש לו מכונה שהוא יכול לעבור בין העולמות. בזמן. כן, לחסל, לא בזמנים, באותו זמן. והוא עובר לקומות, אבל הוא מחסל את הכפילים שלו, למה? כי הוא רוצה לקבל את הכוח שלהם. ואז מה שקורה, שהחוקי היקום אומרים שאם מישהו יצליח לבטל את כל הכפילים שלו, זה ייצור איזה פרדוקס, ואז היקום יחרב. ואז יש... לא, לא, במובן שזה ישמיד את כל העולם. כן. לא רק אותו. את כל העולם, זאת אומרת, הוא כאילו יוצר סוג של פרדוקס שזה לא יכול להיות, ואם הוא יעשה משהו שלא יכול להיות, היקום ישמיד את עצמו כי זה לא יכול להיות. משהו כזה. הוא כאילו גורם ליקום להיכנס לפרדוקס של עצמו. איזה שכר גדול. גורם לקריסה. זה הרבה שכר גדול. של המערכת עצמה. כן. אז מה שקורה שהוא בסוף מחסל את כולם, אבל נשאר את האחרון שהוא צריך לחסל. לא, נשאר אחד אחרון, צריך לחסל את האחרון עכשיו. אבל מה שמה לעשות, כל פעם שהוא מחסל מישהו, אז הכוח של המישהו הזה מתחלק על כל השאר.
עכשיו שהוא מחסל את כל ה-98, הוא בעצם מקבל כוח של 48 בני אדם, 49. אבל גם השני מקבל כוח של 49. עכשיו הוא צריך לחסל מישהו שחזק כמוהו. עכשיו, ההוא שהוא הולך לחסל אותו, לא יודע שהולכים לחסל אותו, כי אין עוד אינפורמציה. תבין, אבל אז הוא מתחיל לחסל אותו, והוא לא יכול, כאילו הוא מנסה לחסל את עצמו. איזה סיפור כזה. עכשיו, הם רודפים אחריו כדי לגרום לו לא לחסל את הכפיל, למה? לא, כדי שלא יחזר ויקום. והוא אומר להם, אל תדאגו, לא יחזר ויקום. רק שאני אהיה אלוהים ולא תוכלו לנצח אותי. אבל הם אומרים לו, לא, אולי יקום יחרב. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שבעיקרון, כשאתה נכנס למחשבה האחרונה, אתה בעצם בחוויה שלך מבחינתך, יכול להיות שהיקום יחרב. עכשיו, למה יכול להיות שהיקום יחרב? גם עוד סיבה. כי לפני שאתה מגיע למחשבה האחרונה, לפני כן יש לך עוד דברים שאתה עובר, שאחד מהם אומר, שאתה חושב שכל היקום כולו נמצא בראש שלך בכלל. עוד הפעם? לפני שמגיעים למחשבה האחרונה, יש עוד מחשבות בדרך שאתה נתקל בהן, יש המון, המון מפלצות ודברים שאתה פוגש בדרך, שאחד מהם אומר שכל היקום כולו בכלל נמצא בתוכי. אז אתה אומר, רגע, אז אם אני אפסיק לחשוב עליו, אז גם השמדתי אותם. לא רק את עצמי, השמדתי את כולם. אתה מפקיד, סיפור שלם. מהמדע הבדיוני היותר קיצוני. איך אתה לך להחליט? במצבים האלה, בנקודת הקריטה... אז אני אגיד לך, מה שקרה אצלי, אני אספר לך, מה שקרה אצלי באופן ספציפי... לא, מה שקרה אצלי באופן ספציפי, שאני קודם כל בעיקרון, אם היה כפתור ללחוץ עליו, להיעלם, הייתי לוחץ. לוחץ? רק חיפשתי, לא מצאתי. בידיעה לוחץ או בחוסר ידיעה לוחץ? בידיעה, רק חיפשתי מי יביא אותו. לא, אבל היה משהו נוסף. אני, כאילו, אני הייתי סוג של כל כך מיואש בסיפור שלי. אתה למזלך חסכנו לך את המהלך. אני הייתי כל כך מיואש שכבר לא היה לי למה לצפות. עכשיו, לא היה לי למה לצפות. אמרתי, אוקיי, טוב, אז מה הלאה? אוקיי, אין לי שום מטרה. הוא לא התאבד פה, התאבד שם. אין לי מטרה, אין לי משמעות. אין, כלום. אוקיי, רגע. אבל אז אמרתי, טוב, אז מה עכשיו? אז אמרתי לעצמי, רגע, תקשיב. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אם אין מטרה, אין זה, אוקיי. אז עכשיו הלב שלי פנוי פעם אחת לבדוק מה האמת. הרי כל הבלבולי מוח האלה, הרי תמיד שאתה מחפש את האמת, אתה אומר, אבל מה האינטרס שלי? כאילו, אתה תמיד מחפש את האמת, רגע, אבל איך זה השפיע עליי? רגע, אני מעדיף לגלות שזה תלוי בי, או מעדיף לגלות שזה תלוי בי? כאילו, כל הזמן שאתה מחפש את האמת, אתה עדיין מחפש את האמת עם אינטרס. אבל אני הגעתי למצב, אמרתי, או, עכשיו יש לי הזדמנות פעם אחת, בוא נראה מה האמת. הרי רק כבר לא יכול להיות לי. ברי. הרי יותר רע מזה לא יהיה. בוא נסתכל, מה יהיה, יאללה. סעלה. ואז אתה כאילו סוג של נכנס לאיזו התבוננות מסוימת, ואז זה סיפור חדש. אבל להגיע לסוף הזה... עכשיו אתה לא צריך את כל המהלך. למרות שתכלס, גם אם אתה צריך אותו, אתה רוצה להגיד לך משהו, אתה צריך אותו. אתה צריך אותו, ואתה תעבור אותו, ואתה תחווה אותו. אבל השאלה היא כמה זמן. כי אני חוויתי אותו המון זמן את האיסורים. וכמו נגיד, אם הפידורל או בלי הפידורל, אתה מבין? אתה יכול לבחור מה אתה רוצה. אני אומר שבלי. אם, זאת אומרת. הפידורל, זה נשאר כרגע? אז אפשר יותר מתוחכם, בדור החדש. כמה זמן כאילו איסורים היה לך? מספיק. שנים? מספיק, המון. תגיד לי, אם הכבוד היית רושב את זה? רגע. מה, כאילו כמו עומק, כאילו... אתה לא צריך את זה. זה עובר? ריכוז. אתה לא צריך את זה. נו. אני אסביר לך. עכשיו אני נכנס לסיפור, ואני רוצה לחסוך לך את כל הברדה. כן. אני מגלה לך, אתה יודע, בסוף, אתה לא תבדיל בין דבר ליפוחו. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה תראה שאתה בסוף תגעים, כאילו אם תיכנס לעומק מאיפה באות המחשבות שלי, אתה בסוף תראה שהן באות מה אני מבדיל לדבר ליפוחו, ואם אתה תיכנס עוד קצת, אתה תראה שאין הבדל. וקודם כל, מה זה נותן לך? שאז את כל החיים אתה חווה אחרת. זאת אומרת, לא משנה מה קורה, אתה תמיד מחובר לאין הבדל. אז אתה אומר לי שכמה אני אתעסק כאילו... וזה הכל בדימויים שלנו, של פה. אבל רגע, עכשיו אנחנו חוזרים לסיפור ההפכים. לא, אני הקטע שאתה מדבר איתם לפני השלב האחרון, לפי מה שאני מנסה להגיד. תראה, אני סוג של סוס. אני סוס. סוס פרה. סוס? פרה. אוקיי. עכשיו, אני סוס פרה. אמרו לי, הייתי צריך ללכת ימינה, הלכתי שמאלה, הרביצו לי, עד שהלכתי במסלול הנכון. עכשיו, אתה סוס שעוד נמצא בהתחלת הדרך. אני אומר לך, תקשיב,
אתה בסוף צריך להגיע לשם. אל תדע לשם. לא, עכשיו אין בעיה, אתה רוצה את שמאלה, יחטיפו לך מכות. בבקשה, לך לשם. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אתה לא צריך לחטוף את כל המכות. אתה יכול לעשות את זה בלי לחטוף את המכות. אתה יכול להתחיל לבדוק את ההיפוכים ואת הדברים בלי להיכנס לדיכאון ולמשבר. אני שואל את השאלה שלי. או, על זה אני מתכוון לשאלה. אם אתה לא מונע ממני לחוש את ה... אם אני? אם אתה לא מנסה למנוע ממני או... לחסוך. לחסוך ממני את הייאוש, את המטרה... אני מנסה לחסוך. בכל מקרה, אז אני אדלג על שלושה שלבים האלה של הייאוש. אתה אבל לא צריך, אני מסביר לך למה, זה כאילו חטפתי מכות. אתה לא חייב לחטוף מכות. אתה יכול לעשות, אתה יכול להיות בן אדם מבלי לחטוף מכות. אולי זה יהיה חסר לי בחוויה הסופית שחסר לי. אתה מוכן ללכת לחטוף מכות ולהיפגש בכל מקרה? אולי זה יהיה חסר לי. אז אני אומר לך, אני מבין מה אתה אומר. אני מבין מה אתה אומר. קודם כל, אם היית מספיק אמיץ, אז כבר היית רץ בלעדיי. הרי למה אתה לא מתקדם? כי אתה מפחד מהייאוש, מהמכות. עכשיו, אבל אני אומר לך מהתפיסה שלי, שבסוף זה לא משנה איך הגעת לזה. משנה שהגעת לזה. לא משנה איך הגעת לזה. לא משנה איך הגעת לזה. העיקר הגעת לשם לנקודה. כן, העיקר זה בסוף, בסוף. הבנת את זה? אם הבנת את זה, לא משנה איך הבנת את זה. עם מכות, בלי מכות, לא משנה. לא משנה איך. הבנת את זה? סגר. אני אתן לכם דוגמה, אני אגיד רבי נחמן לדוגמה, כדי להבין את זה, סבל כפל כפליים ממני. הוא עשה צומות, והוא היה, כן, מירר לעצמו את החיים. רבי נחמן אמר, הוא אומר, אם הייתי יודע את מה שדעתי פעם, לא הייתי מענה את עצמי כל כך הרבה. עכשיו, אז אני לדוגמה, כשאני חיפשתי את עצמי, אמרתי, רגע, הוא כבר אמר שלא צריך לצום, הוא אמר לא צריך, אבל הוא אמר צריך לחפש את האמת, נגיד. אז חיפשתי את האמת. זאת אומרת, חסכתי לעצמי, חיפשתי לעצמי את הסבל שלו, והלכתי. עכשיו אני, שמה רבי נחמן אמר, תחפש את האמת. הוא לא אמר שום דבר מעבר. איזה אמת, איך לחפש אותה, מה זה, הוא לא אמר כלום. למה הוא נשאר בקוד להגיד את זה ולתת כל שם? כי הם לא היו ראויים. רבי נחמן אמר להם, כל מה שהמשיח יכול לעשות, גם אני יכול לעשות, רק שלי אתם לא תאמינו. הוא אמר להם, אני יכול להיות, הוא אמר להם, אין בעיה, אתם מחכים למשיח, רבי נחמן בא לבית כנסת בבוקר, הוא רואה אותם, המשיח, מתי בא המשיח, אתה המשיח. רבי נחמן אמר, תקשיב, מה שהמשיח יכול להביא לך, גם אני יכול להביא לך, רק שאם אני אגיד לך, אתה לא תאמין לי. מה הסיפור? לא, כן, כי הוא, לא, הוא אומר לו, אני יכול להביא לך, אתה רק לא תאמין לי. אבל אם אתה תאמין לי, אתה לא צריך את המשיח, בשביל מה אתה צריך את המשיח? מה אתה צריך אותו בכלל? מה אתה צריך את אלוהים? אתה תהיה אלוהים. מה עליך ולאלוהים בכלל? מה עכשיו עושים? כאילו... קודם כל, מה עושים מדבר על ההבנה. רגע, רגע, רגע. אז אני עכשיו חוסך לך את הברדק שאני עברתי. לדוגמה, אתה לא צריך לסגור את העסק, אתה לא צריך ללכת להתבודדות בלילה, אתה לא צריך לצום, כי גם אני עשיתי את הדברים האלה, אתה לא צריך לעשות מדיטציה, אתה לא צריך, אתה יכול, אתה לא צריך. אתה יכול, זה מפתח, זה מקדם, אבל אתה לא צריך. אתה לא צריך לוותר על החיים, אתה לא צריך לוותר על זוגיות, אתה לא צריך לוותר על שום דבר, אבל יש משהו שאתה כן צריך, אתה צריך להתבונן על התהליכים. מה זאת אומרת להתבונן? כי בסוף זה פונקציה של, זה תלוי בהבנה. אם תהיה מודע למחשבות שלך, כשאתה חושב משהו, למה אני חושב את זה, עד שתגיע לראשון, סיימת. הבנה, מותר לך לאהוב, מותר לך לשנוא, מותר לך לסלוח, מותר לך לנקום, הכל מותר. מותר לך לחשוב שאסור, הכל. אני כועס, נכון? אבל בכל זאת אני נכנס כאילו. זה לא אל תכעס, זה לא... רגע, רגע, אני רוצה לחלט, זה לא אל תכעס. זה לא תכעס. זה לא אל תבדיל בין טוב לרע. זה תבין למה אתה מבדיל בין טוב לרע. אבל בכל זה יוטל לי אם אני חווה את החוויה האחרונה, אני נשאר... לא, אבל כדי להגיע לאחרונה אתה צריך ללכת בדרך. כן, לא, נגיד הלכתי וחוויתי את החוויה האחרונה הזאת, וממנה אני נשאר כל הזמן מחובר אליה, ואז אני ממשיך לצורת חיים הרגילה. כן. כל הזמן מחובר אליה, היא לא מתנתקת ממנה. אה, זה לא סוג של חוויה. כן, כן, כן. התעוררות. ואז אתה צריך לחזור. אתה צריך לקחת את הכדורים בבוקר, לא. לא, בלי כדורים. אתה... חדורים טבעיים כל הזמן. כן, אתה מייצר אותם. מה שאומרים כאן, אני חי את היום יום שלי. זה כמו, אתה מתקרב לשמש, עד שאתה נכנס לתוכה ואתה הופך להיות השמש. משהו כזה. אני לא בהיר לי מה עכשיו אני עושה. הבנתי שאני נשאר כמון, אני מסביר לך תתרכז, אני מסביר לך תתרכז. יש משהו שאתה מפספס. הפספוס שלך מתבטא
במילה מה אני עושה. אוקיי. עושה. זה לא מדובר על עשייה. זה לא עושים. מה אני אמור להבין, או איך אני מבין יותר. זה רק להבין. אתה לא צריך לעשות כלום, לא צריך לשנות כלום, כלום. הבנתי, את זה הבנתי. אתה רק צריך להבין, להבין. מה להבין? את מה שאמרתי עכשיו. תהליכים. להבין תהליכים, מחשבות, רצונות. למה כשהיא נמצאת, למה עכשיו התיק לידה? אתה רואה את התיק לידה? למה התיק לידה? להבין. למה, עכשיו נגיד היא בוחרת, זה, למה היא בחרה את השמלה הזאת? למה היא רוצה ככה? זה גם מה שאופן למה... שאני לא, אומר, לא, כאילו, יש קורס, יש קורס, כן. אתה בסוף תגיע גם לזה, אתה בסוף תגיע לזה, ואז זה נשען על זה שהיא מבדילה בין יש להן, למה היא מבדילה בין יש להן? בסוף תגיע לשורש. בלבלת אותי. קודם דיברנו שכאילו יש פה קורס, אין פה קורס. יש פה, אני רק רוצה להסביר, יש פה היררכיה רמות של עומקים. כן. אני עד היום כמעט לא נתקלתי באנשים שמטילים ספק. רוב האנשים עוד תקועים ברמה החיצונית בכלל. הם נמצאים בתפיסות שלהם והם עוד איפשהו בחוץ, בחוץ, בחוץ. והרוחניים במרכאות, רבי נחמן אומר שלפעמים נדמה לבן אדם שהוא נכנס לפני ולפנים והוא עדיין עומד בחוץ. הוא חושב שהוא כבר... ורבי נחמן אומר, הוא חושב מה זאת אומרת? אני כבר התפתחתי והתקדמתי ואני כבר יושב ליד אלוהים בכיסא, ומה זה רחוק? הוא יושב בכלל ליד החיקוי שלו, יש חיקוי. לא, לא, אתה לא יודע, זה אתה ליד הכפיל שלו. לא הכפיל, הכפיל של הכפיל של הכפיל. אתה ממלא מקום של הכפיל. כן, אתה בטוח, ורבי נחמן אומר שגם כדי להיות באשליה שאתה נכנסת לפני ולפנים, גם בשביל זה אתה צריך להתאמץ. לא תחשוב, טוב, אבל התאמצתי. לא, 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 לא. גם כדי להיכנס להיכלי התמורות, גם בשביל זה אתה צריך לצום, להתענות, גם בשביל זה. אתה צריך כאילו לעבור את כל המבדקים רק כדי להתקבל, גם כדי להשלוט את עצמך אתה צריך להתאמץ. רבי נחמן אומר, לא משנה כמה השגת, תקדם, תקדם. אין, אל, בסדר, תמשיך, תמשיך. אין, אל, אל תעצור. איפה לעצור? אל תעצור. אם יש לך את השאלה איפה לעצור, אז תמשיך. אם אתה מבין מה זה לעצור, אז תמשיך. אם אתה מבין מה זה לא לעצור, אז תמשיך. אם אתה מבין מה אני מדבר לך עכשיו, תמשיך. אם אתה מבין איך קוראים לך, תמשיך, תמשיך. עוד לדעת, תמשיך, תמשיך. אם אתה לא יודע שום דבר, תמשיך. אם אתה, תמשיך, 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 בסדר, יש רעש פה להתקדם. לא בסדר, עכשיו. אתה ממשיך לעומקים ועוד עומק ועוד עומק ועוד עומק ועוד עומק ועוד, עד שבסוף אתה מגיע, נותן את ההיפוך של כל ההיפוכים. ההיפוך של כל ההיפוכים אומר שאין הבדל בדבר להיפוכו, שזה ההיפוך של כל ההיפוכים. ההיפוך של ההיפוכים זה אומר שאין היפוכים. ההיפוך של כל ההיפוכים זה שאין שום היפוכים. אין פרדוקסים יותר, אין שום נפרדות. אבל יש לך חוויה חדשה, חיים חדשים, סיפור. כן, זה גם. עכשיו, עכשיו, עכשיו. וכל מה שאני אומר, זה לא רק כדי להשיג בסוף, זה גם בדרך עצמה אתה מקבל את הבונוסים שלך. אתה פתאום מתחיל להבין אנשים, אתה מתחיל להבין רגע למה הוא אומר ככה, למה זה ככה, מה ההפך של זה, להיות מאוזן. אתה, בראש שלך אתה יכול להיות רגוע, כי אתה רואה את ההפך של כל דבר, אתה בקונטרול, אתה חושב מחוץ לקופסה, אתה מקבל יצירתיות, מקבל פתרונות. עכשיו, כשמישהו בא אליי לקבל ייעוץ, אני בעיקרון מקטלג אותו על שני חלקים את הייעוץ. יש ייעוץ צורה ויש ייעוץ מהות. מה זאת אומרת ייעוץ צורה ויעוץ מהות? יש בנם שאומר, תראה, אני יש לי בעיה X. זה בעיה בחיים, איך לפתור? נכון, גם נכון. נכון. אותך אנחנו מתנחרים לפי העיקר יותר בכל מקרה. אני אומר כזה דבר. אם בן אדם בא בשאלה של צורה, אז אני לוקח את שיטת ההפכים. הרי מה זה בעיה? בעיה פירושו, אני לא מצליח לראות את ההפך. מה זה בעיה? יש לי בעיה עם השותף. מה זה אומר? אני לא מצליח לראות את ההפך. אני לא מצליח לראות איך אני משכנע אותו. אני לא מצליח לראות איך אני גורם לו לעבוד איתי. אני לא מצליח לראות משהו, אתה כאילו רואה משהו ואתה לא מצליח, רגע, איך אני זז ממנו? לא יכול לראות את ההפך. עכשיו, בגלל שאני עשיתי את המסלול של ההיפוכים עד לאחרון, אני לוקח מה הוא אמר, מה ההפך, אומר, יש עוד אופציה, יש עוד אופציה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, את כל, אני בעצם נותן לו לראות את כל האפשרויות שיש סביבו. בינם רואה משהו אחד. אבל אני, כאילו, אני רואה את המחויב שלו, יוצא החוצה, אומר, רגע, יש פה עוד זוויות, יש פה עוד מלא אפשרויות. הוא בא בחווה שהוא מחויב לעשות משהו, אני מראה לו את כל האפשרויות שלו, עכשיו תבחר.
עכשיו, אם בא בן אדם בקטע של מהות, שהוא בא, אני רוצה רע לי מבפנים, או שקר כלשהו אחר, אז עכשיו צריך לחפור פנימה. מאיפה זה בא, מאיפה זה מגיע, וכו' וכו'. אבל בסוף הכל מושתת על אותו רעיון. אתה לוקח את הצורה שלא מתאימה לך, ואתה מביא להיפוך. ואם כל הצורות לא מתאימות לך, אתה מביא היפוך לצורות. איך מביאים? ואם הצורה של הצמצום לא מתאימה לך, אתה מביא היפוך לצמצום. ההפך של צמצום זה אין סוף. ואם עצם זה שאתה מבדיל בין דבר להיפוכו זה לא מתאים לך, אז אתה מביא לזה היפוך, אז אתה לא מבדיל בין דבר להיפוכו. זה ההיפוך הראשון. הראשון או האחרון? מה שאתה רוצה. עכשיו אתה בבקשה תגיד מה אתה לוקח לעצמך מהשיחה הזאת. כי אתה בזמנו שאלת אותי מה זה נותן, מה זה נותן. נכון. הנה, מסביר לך מה זה נותן. זה נותן הרבה דברים עד התחנה הסופית. זה לוקח לך, זה המסלול המהיר ביותר להגיע לסוף. הסוף יש בו את מה שאתה, מה שאתה מחפש, שם זה, זה המסלול המהיר ביותר. עכשיו רגע, נשים על זה. לפעמים אני קורא לזה היפוכים. לפעמים אני קורא לזה תשאל למה, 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 עד לראשון. לפעמים אני קורא לזה תשאל מה האמת, לפעמים אני קורא לזה תבדוק מה האמת אובייקטיבית, לפעמים מחויב ואפשרי, לפעמים מה ההפך, לפעמים אולי ההפך נכון, כל פעם קוראים לזה בשם אחר. אבל זה אותו דבר, אתה בטוח? מה זה אתה בטוח? מה ההפך? אני אומר לך, אתה בטוח זה כדי לגרום לך לראות את ההפך. מה הוא חושב זה גם לראות ההפך. לא משנה איך אנחנו משחקים עם זה, זה בסוף עצות, זה כל העצות, הם על אותו, הם על אותו כל תורה, כן, אותו בסיס. מה, אתה בטוח? תראה בבקשה את הצד השני. תראה 360 מעלות בגיצר. כן, בדיוק, בדיוק, בדיוק. מבפנים ובחוץ. כן, מבפנים ובחוץ, תוך כדי מבפנים, מכל אחד מהזוויות, מכולם בו זמנית, רק מהחצי הזה, רק מהחצי, שתראה את התמונה המלאה תמיד. אז אני לוקח לעצמי, בהבנה שהבנתי את מה שאתה דיברת איתנו כרגע, שאני אתחיל לראות את הדברים ברבדים אחרים, בצורות, בזוויות אחרות, לעשות איתם סוג של הפכים, את מה שאני רואה לחפש את ההפך שלו. עכשיו, למה קשה לעשות את זה? כי במי זה פוגע? באגו. נכון. אני ממש רוצה לכעוס עליו, אבל מה ההפך? למה אני בכלל צריך עכשיו להביא לו מתנה? אתה מבין איפה אני מצא? אני ממש רוצה להתחתן איתה. מה להתחתן איתה? אתה בכלל צריך להתגרש ממנה. איזה להתחתן איתה? אני ממש רוצה להתגרש איתה. מה להתגרש? אתה בכלל צריך לצאת לנישואים לעשות איתה חתונה נוספת. מה אתה מדבר? זאת אומרת, אתה צריך להטיל ספק במה שאתה בטוח בו. נכון, נכון. לא, אני אומר, לפעמים אתה כל כך בטוח במשהו, אתה כל כך רוצה משהו, מה אתה בטוח בזה? אולי ההפך. אז אני אסביר לך. ביום יום תעשי מה שאת רוצה. תחי איך שאת רוצה. רוצה לאכול תאכלי, רוצה לאכול אל תאכלי. זה לא משנה. אני לא אומר לך מה לעשות. אני מציע איך להבין. איך להבין. אני יודעת ההבדל? הבנה משפיעה. מה? עוד פעם, עוד פעם. לא הבנתי מה את שואלת. מדעת את ההבדל בין מה למה? לא. בשולחן השני? לא. את מבדילה כבר בין דבר לשני. לדוגמה. את נגיד מאוד רוצה להיות מעצבת פנים, מעצבת אופנה, אוקיי? נכון? מה יש יותר, מעצבות אופנה או מעצבות פנים? מעצבות פנים. מבחינתי, כסף ופנים. יש יותר מעצבות אופנה? עובדתי, בעולם. יש יותר מעצבות פנים. תבדוק את זה. בכל מקרה, את רוצה להיות מעצבת אופנה נגיד, עכשיו, זה בסדר שתהיה מעצבת אופנה. את לא צריכה להגיד מה זה משנה אם אני אהיה מעצבת אופנה או אוספת השפעה, מנקה. לא, זה משנה. אבל תהיה מודעת למה אני רוצה להיות מעצבת אופנה, ותלכי עם הלמה, למה, למה אחורה, עד שתגיעי לחוויה שאת לא חייבת להיות מעצבת אופנה, את רק רוצה להיות מעצבת אופנה. למה? כי כרגע את רוצה להיות מעצבת אופנה כדי להרוויח כסף, כדי שיהיה לך מה שאת רוצה, כדי ש... יפה. אז את צריכה, יכולה להגיע למצב שמבחינתך את לא צריכה ששום דבר ישרת אותך בעתיד. למה? יהיה לך כל כך טוב שתגידי מבחינתי כל מה שיהיה בעתיד טוב לי באותו מידה. ומתוך המקום הזה, עכשיו תגיד אני רוצה להיות מעצבת אופנה כדי שישרת אותי בעתיד. לא מתוך מקום של אוי ואבוי אם אני אקשל בלימודים, אוי ואבוי אם אני לא אצליח, אוי ואבוי אם יזרקו אותי. אז אני יכולה להגיע למצב? את יכולה. אני יכולה להגיע למצב שהכל יהיה טוב עבורי? שווה. שווה ויהיה טוב?
אני כאילו אבחר מה לעשות שיהיה יותר טוב. יותר טוב, בדיוק. למרות שזה לא הגיוני, זה אפשרי. וכדי להבין את זה, אז כל פעם שאת רוצה משהו, או לא רוצה משהו, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? או למה אני רוצה... שיהיה סיבה לכל דבר. לא, ש... למה אני לא רוצה, למה אני כן רוצה? כן, אבל שיהיה סיבה לכל דבר, אבל שיהיה סיבה גם לסיבה. שיהיה סיבה, נגיד, למה אני לא רוצה... מה את לא רוצה? להתחתן. למה את לא רוצה להתחתן? עכשיו. היא אמרה שהיא לא רוצה, מה אתה לחוץ? אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגע, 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 למה את לא רוצה? כי מה זה ידפוק לך? חופש. אתה עושה טובה לך. אתה צריך להבין משהו, אתה מבין? בסדר, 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 בסדר. זה להשתלט. אוקיי, כי ירוס לך את החופש, יפה. ולמה את רוצה חופש? אמרנו סיבה לכל דבר, נכון? עד הראשון. למה את רוצה חופש? ולמה את רוצה את זה? ולמה את זה את רוצה? ולמה את זה את רוצה? ולמה את זה את רוצה? לא יודעת למה. ולמה את לא יודעת למה? יודעת. אם את לא יודעת למה, אז למה את רוצה את זה? מה, סתם, את משוגעת? אני אוהבת את זה. למה את רוצה את זה? נו, תשגע אותי. רגע, תן לו שנייה. לא, אני ניסיתי להעביר לה מסר. אבל אני לא יודעת את זה. זה לא משנה, אני בכוונה רציתי להראות לה שלא משנה מה היא תגיד כבר תהיה שאלה. אני כאילו כדי להעביר לה את המסר, אל תחפשי לי עוד תרוצים, כי צריך תרוץ אחר. איזה תרוץ? שבאמת תראי שוואלה, אתה צודק, זה לא משנה. ועכשיו תרצי מה את רוצה. אתה צודק, נכון, לא משנה אם אני מצלת פנים או לא, לא משנה אם אני חופש או לא, לא משנה אם זה או לא, צודק, אמת. עכשיו אני רוצה להיות מצלת פנים, רוצה זה, רוצה זה. אבל אם הייתה מסכימה אצל מהשאלה הראשונה, שאתה אומרת, לא משנה. השאלה, אני מרגישה את זה. רק אם היא מסתכלת על הלמה, למה היא צריכה להשתכנע בזה, לא אני. את שואלת שהיא צריכה לתת, אתה שמת לב שהיא לא שלמה עם זה? כן, לא, אני לא רציתי עכשיו להיכנס לחקירה, רק רציתי להראות את המהלך שבסוף, שבסוף אתה מגיע למצב נכון. זה יותר עמוק אפילו מלא משנה. להגיד בסוף זה לא משנה, גם זה לא כל כך אמת. לא משנה זה ויתור. לא, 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 לא משנה זה אין הבדל. וגם אין הבדל זה לא... אין הבדל בכלל אם זה משנה או לא משנה. גם אין שאלה אם זה משנה או לא משנה. השאלה עצמה למה אני רוצה היא עצמה לא נכונה. זה לא שיש לו תשובה לשאלה, היא אפילו לא מבינה את השאלה. מה זה למה? אין הבדל בכלל בין יש... וגם יש הבדל, היה סיפור שלם. עכשיו תסתכלו, שאל מי ששאל, אמר, רגע, אם אני עכשיו מתמסר לזה, אני עניתי כבר קודם את התשובה, אבל אני אביא עוד פעם את השאלה, ואני פעם אתן את התשובה. שאל מי ששאל, אמר, רגע, אם אני מתמסר לזה, עכשיו אני רוצה להתמסר לזה, אז ביום ראשון מותר ללכת לעבוד? מחר בבוקר אני יכול ללכת לעבוד, נכון? זה השאלה, כן. תשאל על השאלה הזאת. כן. אם אני אמור להתמסר לזה... אני מבחינתך אומר לך, אם אתה מתמסר לזה, אתה סוגר את הנושא. אז מה אתה שואל? מה השאלה כאילו? רגע, אז מחר בוקר ללכת לעבוד או לא? נכון. יפה. אז אני אומר לך, אז אני אומר לך שאתה לא הבנת. למה לא הבנת? למה? מסיבה אחרת. שאני כן... רגע, לא, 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 מסיבה אחרת. כי אתה לא צריך לשאול אם מחר בוקר ללכת לעבוד או לא. אתה צריך לשאול אם בכלל מותר לך לקום מהכיסא. עכשיו, אתה לא רק צריך לשאול אם מותר לך לקום מהכיסא, אתה צריך לשאול אם בכלל מותר לך לחשוב שאתה יושב. אתה בכלל צריך לשאול, רגע, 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 אז בכלל מותר לי לחשוב משהו? זאת אומרת, אני רוצה להסביר לכם משהו. לא הופך את זה לעשה. אבל אתה הרמתי לא... רגע, אני רוצה להקצין לכם. בקטע של ההתמסרות, אני רוצה להעביר פה מסר נוסף, בקטע של התמסרות לתהליך, כשאתה הופך להיות עבד טוטלי, כשאתה משתחווה לה, תראה, יש אמת אובייקטיבית שהדבר האחרון שאכפת לו, שאכפת לה, זה ממך. האמת האובייקטיבית... יש אמת אובייקטיבית לך? כן. הדבר, והדבר האחרון... יש אמת אובייקטיבית? רגע, מה, היא נמצאת פה? יש נעים מאוד. אז אני אגיד לך, אז אני אגיד לך. אז אני אגיד לך, כי הדבר האחרון שהאמת אכפת לה, זה ממש אתה חושב. בגלל זה היא אובייקטיבית. עכשיו, האמת הזאת, זו שאתה משלים איתה, או שאתה חוטף מן המכות, אין עוד אופציה. זה אובייקטיבי. זה אובייקטיבי, ככה זה. היא אלימה. תקבל, תקבל, לא תקבל אותך. לא, היא אלימה, היא אלימה כי אתה אלים כלפיה. כי אתה אלים כלפיה, כי אתה אלים כלפיה, כי אתה מזלזל בה, אתה אומר, מה פתאום, אז מה אם זה ככה, אני רוצה להגיד הפוך. אוקיי, תחטוף מכות, לפי כמה שאתה משקר, לפי זה אתה סובל.
עכשיו, מי מותר לו לשקר? מי שמוכן לחטוף מכות. זאת אומרת, מי לא צריך לדייק? מי שלא אכפת לו לסבול. תבדוק כמה אתה לא אכפת לך לסבול, תשקר, יש לך חופש לשקר. את עצמך. תחרים, אתה יכול לשקר כמה שאתה רוצה, את עצמך לא. אתה רוצה לשקר את עצמך, תבדוק כמה אתה מוכן להרגיש רע. אתה מוכן להרגיש רע חצי יום, מותר לך לשקר את עצמך חצי יום. זה האינדיקציה. אתה לא רוצה להרגיש רע בכלל, אני אשקר את עצמך בכלל. זה האינדיקציה. עכשיו, תראו. שבן אדם הופך את עצמו לעבד, לא רק שהוא צריך לבקש רשות אם ללכת לעבוד בבוקר, לא רק שהוא צריך לבקש רשות אם בכלל לקום מהכיסא, לא רק שהוא צריך לבקש רשות לחשוב את המחשבות שלו, אלא שהוא בכלל, עד שלא התקשרו לך ואמרו לך, בבקשה תחשוב משהו, אסור לך לחשוב אותו. זאת אומרת, אפילו את המחשבות שלך, אסור לך לחשוב אותם בלי שהאמת עצמה אמרה לך תחשוב אותם. זה רמת התמסרות טוטלית, אפילו להגיד שאתה, אפילו לחשוב שאתה קיים, אסור לך בלי לבקש רשות. אז מה? אבל אני מרגיש פה כאילו שאתה, שאני צריך להגיע לרמה שכאילו הכי עמוקה. אבל איך אתה יכול להגיע לזה? לא, מהרמה הכי עמוקה, כאילו זה כאילו שאתה אומר התמסרות, זה כאילו שכבר הגעתי לפני התחושות והרגשות ומי אני ואני. גם להתמסר אתה צריך לעשות מיומנות. עכשיו בוא נתקדם, טוב, בוא נתקדם בסיפור, ובכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, אתה לא צריך לשנות שום דבר, מותר לך להמשיך את היום כרגיל, אפילו מומלץ שאל תמשיך את היום כרגיל, ואם לא בא לך אז תמשיך אותו כרגיל. כאילו זה לא באמת משנה אם תמשיך, לא תמשיך, לא משנה. מה זה משנה זה מה תבין. מותר לך לעשות ספורט, מותר לך לא לעשות ספורט, מותר לך בחדר כושר, עם חדר כושר, עם דיאטה, משנה מה שרוצה. רק תהי מודעת מה עובר לך בראש, מה באמת אני רוצה. זה כל הסיפור. למה אני רוצה, מאיפה נובע רוצה, למה רוצה, מה מניע, מאיפה בא המחשבה, מאיפה בא הרצון, זה כל הסיפור. ואחר אתה עושה מה אתה רוצה? לא, אתה בכל מקרה עושה מה שאתה רוצה, ולמזלך הגרוע, אתה עושה רק את מה שאתה רוצה. אתה לא יכול לעשות אחרת, אתה יכול לעשות מה שאתה לא רוצה. אתה בכל מקרה עושה מה שאתה רוצה. כשאומר מישהו, אתה עושה את מה שאתה רוצה. ואם לא הייתה אומר, אז מה הוא יעשה? גם את מה שהוא רוצה. בכל מקרה זה מה שהוא רוצה. אז תגיד לו, לא, אל תעשה מה שאתה רוצה, תעשה מה שאתה חושב צריך לעשות. מה הוא עושה? מה שהוא חושב צריך לעשות. ובסוף אתה בכל מקרה עושה את מה שאתה חושב שטוב לך. אז פה אתה לא ענית לה... אתה לא. אני חושב שאתה לא ענית לי לשאלה שאני רוצה... לא הסברת לי עד עכשיו את הדבר הזה שאני יוצר את הבחירה. לא שאני בוחר ממשהו. עכשיו יש פה סיפור חדש. שם זה עכשיו, הבנת? עכשיו יש פה סיפור חדש. לגבי הבחירה החופשית. הבחירה החופשית בעיקרון הבחירה החופשית מוגבלת. למה היא מוגבלת? כי אתה מראש מוגבל לבחור בין אפשרויות מסוימות, ואתה לא בחר את האפשרויות, ובנוסף לכל זה אתה גם בוחר בין אפשרויות מסוימות לפי אילוצים. גם אין לך את כל האפשרויות, וגם אתה בסוף בוחר לפי אילוצים. ואם אתה מגיע לפרספקטיבה הראשונה, אז אתה בוחר אם להיות קיים, בוחר מה לבחור, בוחר איך לבחור, בוחר כמה לבחור, בוחר הכל. כי אתה יכול על כל דבר להגיד שהוא טוב, אתה יכול להגיד שהוא רע, אז אתה בעצם בוחר בין שני דברים שנראים לך זהים. אתה כרגע אומרים לך, אתה רוצה להכניס את היד לאש? אתה יכול לבחור שכן? תכלס, אתה יכול לבחור שכן? באמת אתה יכול לבחור שכן? אני יכול לבחור, אבל כאילו להגיד אבל... למשך כמה שניות אתה יכול לבחור להכניס את היד לאש? למשך המחשבה. אתה תתקרב לאש, אתה תברח. לא יכול להכניס, לא מסוגל. יפה. למה אתה לא מסוגל להכניס את היד לאש מתוך בחירה? כי יש הבדל. כי למה? כי להכניס את היד לאש יגרום לך לכאב. לכאב. לכאב יגרום לך לסבל. אם אתה מחויב לא לסבול, וזה לאש גורם לך סבל, אז אתה לא יכול לבחור להכניס את היד לאש, כי אתה לא יכול לבחור לסבול. אבל אם היית מסוגל לבחור לסבול, זאת אומרת, אני רוצה לסבול, אז אתה מסוגל לבחור להכניס את היד לאש, ולסבול, ולהתענג על הסבל, ולתת לו להרוג אותך. אין בזה שום בעיה. אבל אז, כשאתה עובר ליד האש, אתה לא בורח ממנה, אתה בוחר להתרחק ממנה, אה? כמו שיש, והקיר יישאר עומד. כן, לא, אבל אז אתה יכול לברוח, אבל אתה לא בורח מפחד, אתה בורח כי אתה רוצה לברוח מהאש. לא כי אתה חייב לברוח מהאש, כי אתה רוצה לברוח מהאש. אתה כאילו פועל, אתה לא מגיב. לא, מה זה קשור? אל תביא לי משפטים שלא שמעת ממני. למרות שתביא לי משפטים שלא שמעת ממני. בסדר. לא, אבל תשאוף זה... מגיב, זה כאילו חם לך, אתה בורח. לא, אני לא מסכים איתך, לא מסכים איתך להפועל ולא מגיב. אתה מגיב לפי מה שאתה רוצה.
זאת אומרת, אתה פועל עם עצמו בלי להגיב. לא, לא, אתה מגיב, זאת אומרת, אני רוצה להישרף באש או לא רוצה להישרף באש, אתה בוחר מה אתה רוצה. אז אתה פועל, אבל לא מגיב. ומה אתה רוצה? זו שאלה מעניינת. עכשיו דוגמה. נגיד שבן אדם סביע, הוא יכול לבחור לאכול עוד. ואם הוא סביע, סביע יכול לבחור עוד. עכשיו, אני אומר, ואם הוא קצת רעב, הוא יכול לבחור. אני אומר... סביע, סביע, אני אמשיך לאכול. נכון. יכול להגיד, אני רוצה לאכול. עכשיו, אתה ראית שהוא היה סביע, סביע, או ראית שהוא היה סביע? אתה ראית שהוא היה סביע או סביע, סביע? הוא היה סביע. אולי הוא היה סביע, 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 ובכל לא רוצה לאכול. מה אתה יודע? טוב, בכל מקרה אמרנו שבסוף התהליך אתה בוחר להחליט אם דבר הוא טוב או רע. רבי נחמן אמר, ומתה האלוהים בידי, שיש בידי כוח להפוך מטוב לרע ומרע לטוב. כל דבר רע אני יכול להחליט שאני מרגיש ממנו טוב, וכל דבר טוב אני יכול להחליט שאני מרגיש ממנו רע. וזה כמו שהוא עושה את כל הדברים. אם מחליט לי לפי מה שאני רוצה, אני מחליט לי מה אני רוצה, גם לפי מה שאני רוצה. אתה לא מבין את זה, תהיה כמוני, תבין את זה. זה כל הסיפור. וזה את ההיפוכים מהגשמים. זה ההיפוכים מפורסמים, הביאו אותך בסוף לחוויה של וכו' וכו'. אוקיי. הבנו, מי שהבין, הבין, מי שלא הבין, שיבוא... אפשר להבין חלק? אפשר להבין חלק. הבנו חלק.